תקום כימו מפתלוי ומרס את הזכר קום. אני עושה לי זיות איתי. אגם עושה לדער עדה, ג'ומי בריזי, חוד בו ורדלה ועצים דרך כאינסון בנאו די פייקי, ז'אבה דסי דרך עושה שם כאורדוני שוק נפייקי, יום עשם ערב ודלורי ערבי ז'אבי נפייקי, ביהי ורדלה תוני ועצים שלה, נדה. דוי בא מסלה, דוי אמא מסלה דעדה, צורוב ללי חוד בי חתם שירידי. אוי ג'ומי על מנזיקי שרקת קוואי שם, כמה שם קוואי קוואי שמנאי, כתוב חוד בי נבי ורדליה, נהיית בסביבת הרע, ג'ומי על מנזיקי שום, וושו. אבל רכות דה בשנמוס, סוש קוואי ג'ומי וריז דה, אבל רכות דה. כרוכו כי עושה שמיל שוויה, יהיו רכות דה ששום, וושו. כביעת דוויים רכות תרוכי, בשנמוס דה, דוויים רכות דה, דוויים רכות כי שרת דעדה צורכו נמח כבוס השמיליקי. חבר מסוש דה? אבל רכות כי כרוכו כי שמיל שווי הספרון הקאי. דה רכות ושו. חוד דוויים רכות כי צוגולי צג'ומי אל מנזיקי תוי סאוושי, יו רכות זונת ביורסטו וכי. דוויים רכות כי שרת דה צורכו נמח כי. כרוכו כי שמיל שווי מושקל עד אצד הג'ומי אל מנזיקי. בסוף שיהווי סיסני בנרי, מחל להשקול, יני נו השוולו. תבי ידי על מנזני בסוול, נשי כווי, זוהר על מוז בשקאי, כווי. יו רידה בסלב ידה ביום כו, ג'ומי על מוז, כאוול רכות הרוחי. רוגו כי שמיל שווי הסיידי, כרוגו נמח כי. חודוויים רכות כי, צפי שלמוסי, זון גורי שמיל כי, צ'י בקאי? רוגו נמח כי בשמיל כי. בל סוול,